היי, ברוכות הבאות ללייב בנושא היפנוברדינג לידה רכה. אז היום אנחנו נתמקד בלייב הזה בתוצאות של ההיפנוברדינג. ננסה לענות גם על השאלות שלכן מעבר, אבל זה לא יהיה לייב פרקטי. זאת אומרת, אנחנו לא נתאמן פה ונדגים הרפיות. אנחנו כן מתכננות לארגן לייב שהוא יותר פרקטי עם עוד מדריכות שלא נמצאות פה היום. עקב לידות שהפתיעו אותם במסגרת הלו"ז שלהם. זה מה שאנחנו מכירות היטב בעבודה עם דולות ומיילדות. אז אני מקליטה את הלייב, מי שיש לה שאלה עדיף לכתוב בצ'אט, או לחכות לסוף, לרבע שעה האחרונה, ואנחנו נקדיש שם זמן לשאלות. במידה ולא נספיק, יהיה אפשר לפנות אליי בפרטי, או למדריכות בפרטי, או שנמשיך את הדיון בקבוצת הפייסבוק שלנו לידה פעילה. אז מי אני? אני אליזבת, אני תרגמתי את ספר ההיפנוברדינג של קת'רין גרייבס, זה הספר הלבן, הספר הבריטי. אני יוזמת של פרויקט יולדות ושל האפליקציה יולדות לדירוג והשוואת בתי יולדות, ומנהלת את קבוצת הפייסבוק לידה פעילה, לידה טבעית ולידת בית, מזה 13 שנה. אני בעלת האתר לידה רכה וקורס הכנה ללידה אונליין, מוקלט, ומכשירת מדריכות היפנוברדינג מטעם המוסד הבריטי, KGH, קת'רין גרייבס, שאני רוצה לציין שההכשרה הפרונטלית הקרובה היא ביום רביעי הבא, בתל אביב, אחרי 3 שנים שלא הייתה הכשרה פרונטלית, אז זה אירוע מאוד מרגש, וגם הזדמנות למי שחיכתה להכשרה הפרונטלית, להירשם להכשרה הזאת. יש גם הכשרות של מדריכות אונליין, שתמיד פעילות, ורציתי גם לציין שבאתר לידה רכה את יכולה למצוא עוד מאמרים על לידה טבעית, על היפנוברדינג, וגם לוח קורסים ורשימה של כל מדריכות לידה רכה. עכשיו, חלק מהמדריכות נמצאות פה איתי היום בפאנל המיוחד הזה. חלקן יענו ממש על שאלות הפאנל, אבל יש גם מדריכות נוספות שנמצאות פה שהן לא השתתפו בפאנל עצמו. חייבת לציין שהמדריכות של לידה רכה זו קבוצת נשים מדהימה, מעוררת השראה, משפיעות בצורה בלתי רגילה על לידות בישראל. מי שלא משתתפת בפאנל, מדריכות שלא משתתפות בפאנל, אם אתם רוצות להגיד שלום, להציג את עצמכם, אז זה הזמן. מי שהיא רוצה. אני יודעת שמנוחה אמורה להיות פה. אולי לא. שלום, שלום. היי. אני אספר. ברוך השם, אני באמת מדריכה, וגם זכיתי ללדת לידה רכה מדהימה לפני שבועיים, וחייבת המון לאליזבת. אני חושבת שזה ממש תנועה לשינוי גדול בעולם, ממש. פעם הבאה, אז את גם תשתתפי באופן פעיל בפאנל, אני מקווה. תודה. מירושלים, חשוב לציין. עוד מדריכות שרוצות להגיד היי, לפני שאנחנו מתחילות, רק שנדע שאתם פה. טוב, אז מי שכתבה לי באמת נמצאת. טוב, אז ניגש לפאנל עצמו, כל אחת יכולה להציג את עצמה. תספרו לנו שם, אזור פעילות, ומה בעצם הביא אתכם להיות מדריכות היפנוברדינג, לעסוק בהיפנוברדינג. אני בטוחה שלכל אחד זה סיפור אחר, אז מי רוצה להתחיל? אירה? יאללה, היי, היי. אני אירה, מדריכת היפנוברדינג בשיטת לידה רכה. מאוד השתנה צורת הליווי שלי, אני דולה כבר הרבה שנים. הצורת הליווי שלי מאוד השתנתה מאז שלמדתי את הקורס, ואני רואה איך זה משנה לידות. ואני לא מדברת על שינוי בין ראשונה לשנייה, אלא בין רביעית לחמישית. זהו, ומה הביא אזור אותך? ירושלים. מה הביא אותי? חוסר שביעות רצון אוקיי, וחיפוש, כן. אוקיי. אני לומדת הרבה מאז שהתחלתי ללוות לידות, אני הומאופתית, מדריכת, עושה הרבה סביב הלידה, אבל היה חוסר שביעות רצון. כלומר, ראיתי שיש משהו שחסר, ואני חושבת שזה עשה אותי דולה יותר טובה, הרבה יותר טובה, ונתן את המקום השקט, המאוד מיוחד, של יותר התבוננות ואפשרות של קבלה בתוך לידה. תודה. מעניין. ליהי, רוצה לספר לנו? אהלן, ערב טוב. אני ליהי סופרין, לא אלי, ליהי, זה ליהי. המשק של אבא שלי. אה,
אזור אז מגורים והכשרות נוספות. כן, אז אני מגדרה. אני בהכשרה שלי התחלתי כנטורופטית, ובעצם אני בחדר לידה מלווה כבר 22 שנה כדולה, ויש לי עוד המון המון כלים שאני לא אמנה אותם כאן, אני מטפלת במגע ועוד המון טכניקות, והרומן שלי עם ההיפנו התחיל לפני הרבה הרבה שנים. כשכן עסקתי בניסיון להבין את נפש האישה בלידה, ופגשתי לאורך הדרך נשים שילדו בתודעה אחרת. וזהו, ועם השנים הרגשתי שאני צריכה מסגרת לדבר הזה, שזה לא מספיק רק לתרגל מדיטציה, או רק כאילו לגעת בטיפין טיפין בדברים מסביב, הרגשתי שאני צריכה בית לדבר הזה, שאני צריכה מסגרת, ואת האמת גם מאוד רציתי לשתות כוס קפה עם אליזבת, והדרך היחידה שזה יתאפשר זה היה שאני אבוא ללמוד אצלה. וזה קרה. וזה קרה, אחרת לא הזמן שלי ולא הזמן שלה. אז זכיתי, כן, פעמיים. תודה. שירי? אז היי, אני שירי גל, אני מלהבים. מה שהביא אותי להיפנוברסינג, בעצם שמעתי עוד בהיריון הראשון שלי על ההיפנוברסינג, וזה היה כזה, וואו, מה זה? זה נשמע כאילו מאוד הזוי, מאוד כזה, לא יכול להיות שזה כזה טוב, אבל טוב, בסדר, הלכתי לקורס הכנה ללידה אחר, אצל דודה שלי, ובאמת יצאתי מהלידה הראשונה בתחושה שחסרים לי כלים וחסר לי ידע. אפילו שזה היה קורס מאוד מעמיק וטוב, עדיין היה חסר לי עוד כלים ואיך להתמודד עם הצוות בבית חולים. ובהיריון השני באמת למדתי את ההיפנוברסינג, וזה היה שינוי של שמיים וארץ, וקיבלתי כל כך הרבה, והתחלתי לספר לחברות שלי, וואו, איזו שיטה מדהימה, ואיך יצאתי מהלידה כל כך מועצמת, ושזה היה כל כך תחושה שאני יכולה לעשות הכל, ובסוף גם זה הוביל אותי לרצות להיות גם מדריכה, להעביר את זה הלאה. והלידה השלישית שלי בכלל הייתה מדהימה בזכות ההיפנו, אז זה בכלל נתן לי עוד יותר תמריץ להמשיך ולהפיץ את זה. מה? את באה גם עם כלים אישיים של החוויה האישית שלך. כן, לגמרי, החוויה האישית שלי זה ממש מדהים, לראות את זה גם אצל יולדות אחרות, אז זה בכלל מדהים. תודה שירי. עדי? חיפה, רשמתי לה. ערב טוב, נעים מאוד, אני עדי, אני מחיפה. מדרכי המקצועית התחלתי כדולה ומטפלת בשיאצו, ואחרי שתי לידות שהיו טבעיות ומדהימות, וכאילו אבל היה לי בסביבה לא נעים להגיד שאני אוהבת ללדת, כי הרבה נשים סביבי, כל מיני חוויות, ואני חושבת לציין גם שהייתי טריה באימהות ובעסק, אז כאילו לא הייתי דולה ממש ממש ותיקה. ואיכשהו איזה חברה דולה אמרה לי, בואי, יש איזה להיות דולה תומכת היפנו, שזה היה בעצם יום עיון, שטעימה, ואז מקבלת איזה חותמת, ואני כאילו גם פרפקציוניסטית, וגם כאילו זה היה ממש טעימה, אני לא יכולה עכשיו לבוא ולהיות היפנו, אני צריכה להעמיק בזה. ואז איכשהו התגלגלתי לאליזבת ועשיתי את הקורס, וכאילו פשוט הרגשתי שזה מה שחיפשתי, כאילו משהו בבפנים שלי ידע שזה זה, אבל היה לי קשה להעביר את זה, והקורס נורא נורא מסודר ובנוי, וגם, וזה עוזר לי להעביר לנשים אחרות את הכלי המטורף הזה. אבל איך הגעתי לזה דרך אז אמרתי, עשיתי את המיני יום עיון הזה, ואז הייתי בהיריון שלישי, ורק שמעתי הרפאיות. לא עשיתי את כל המסגרת, ואני זוכרת שקודם כל שישנתי ממש טוב בהיריון הזה,
והילד השלישי הוא פשוט החליק באוטו, וזו הייתה חוויה מדהימה. נראה לי לבעלי קצת פחות, אבל אני זוכרת את זה כחוויה ממש ממש טובה, ואמרתי, וואו, כולם יכולות. זה לא שאני איזה יחידת סגולה שכאילו לא נעים לי לדבר, כי וואי, אולי אני זכיתי שיש לי לידות טובות. פשוט הבנתי שזה משהו שכל אחת יכולה לעשות את זה, ואני חייבת ללמוד את זה, ופשוט להפיץ את הבשורה. ובאמת זה מדהים לראות שבניסיון הצנוע שלי, שעם כל מיני סוגים של נשים, לא ממש זרמים מסוימים, ואני רואה שכל אחת עם האופי שלה ועם הטבע שלה, זה נותן כלים. את גם אחרי ורוב... זה עשית הרבה סטאז'ים מאז שהכרנו עם כל ההיפנוברבינג. שלושה, לא? לא, לא, שניים. רק נכון. שניים. אוקיי. אחד, כן, למדתי שוב, ואחד לא מזמן, כאילו כן. להוריד את האבק מהתאים במוח, זה גם אבל הגוף זוכר. קורס שמקדם לידה באופן כללי. כאילו, מקדם ילודה מדהים. בישראל. אבל זה מדהים, כי זה באמת, זה פשוט ידע שעוזר לך להיזכר במה שקיים בתוכנו. כן. מעולה, תודה. דינה, היי, אחרונה, חביבה. אני ממודיעין, ואני בעצם הכרתי אותך, אליזבת, לפני כמעט 12 שנה, 11 וחצי שנים, ועשיתי את הקורס, בין הקורסים הראשונים שהעברת בזמנו, נכון. והצלחתי לחוות בעצם כבר בלידה הראשונה, לידת היפנוברטינג, והייתה לי לידה מטורפת, עוצמתית, ואני חוויתי אותה ממש ללא כאב. וזו הייתה חוויה ממש משנת חיים, ואחרי זה עוד ילדתי עוד 3 לידות מדהימות בשיטת ההיפנו, ובשנים האחרונות החלטתי שזה למעשה קינן בי המון שנים, כן, שאני חייבת להעביר את זה. חיכיתי איזה עשור כן, כדי שתצטרפי אלינו. כן. האמת נכון, אליזבת כבר בקורס הראשון אמרה לי להצטרף, הלכת לא, להיות את מורה, יודעת, אני לא יודעת, כאילו בסדר. כן. כל דבר בזמנו, מה שנקרא. נכון, נכון. והחלטתי שאני חייבת להעביר את זה הלאה, את השיטה, את הכלים. אני ממש מאמינה שכל אישה יכולה לקבל מזה המון. כמובן שכל אחת לוקחת את זה למקום שלה. עכשיו כשאני מדריכה בפועל, אני רואה שבאמת כל אישה היא ממש לוקחת את זה כעולם ומלואו. אי אפשר להבטיח ללא כאב או ללא, אבל אפשר לקבל המון המון עוצמה, המון המון חיבור, המון המון הקשבה וליווי של הבעל, של הצוות, של הדולה, של מי שתבחרי, וממש נכונות וכוונון וידע, המון המון ידע, גם פיזית, פיזיולוגי, וגם מנטלי, וגם תודעתי, אוקיי. ואנחנו נדבר על זה בהמשך. שואלים אותי אם יש פה מדריכות שהן לא דולות, אז אני רק אז אגיד, אז דינה אני לא כן, דולה. אני לא דולה. ושירי וגם אני לא. אז כן, אנחנו מאוד מגוונות. אני חושבת שהרוב גם אני כן, לא. אבל יש גם ילדות, וגם מנוחה לא. אז אנחנו עובדות בהכנה ללידה ופחות בתור חדר לידה. אה, אז תודה יעל על השאלה הזאת, ואנחנו נתחיל, נצלול לתוך השאלות שהעברתי לכן מראש, ואני מקווה שהתאמנתם היי, היטב. אליזבת, אני בסוף פה. עטרה! ועטרה הגיעה אלינו מלידות רבות ברצף, ואיך את מרגישה? עייפה מאוד. אוקיי, אז רק תגידי נרדמתי עם לנו הילדות. מה שבא לך להגיד לנו, עטרה, ירושלים. אני מבינה שעכשיו אנחנו מציגות את עצמנו ואומרות איך הגעתי להיפנו. אנחנו בדיוק, כן, כן. בדיוק אז אני, סיימנו את ההצגה, אז את הגעת בזמן. אז אני אגיד בקצרה, עטרה מוהר מירושלים, אני גם דולה וגם מדריכת היפנוברדינג, מטפלת אקוויליבריו ודולה ביומכניקה של הלידה. איך הגעתי להיפנו? בקצרה, מהחוויות שלי, למדתי את ההיפנוברדינג לקראת הלידה הראשונה, וכל 3 בנות שלי נולדו בלידות היפנו טובות, מעצימות, טבעיות. אני תמיד מספרת לכולם, רציתי לעמוד על גג העולם ולצעוק, תעשו ילדים, זה כל כך נפלא, זה חוויה מטריפה, ופתאום מתוך כל העניין הזה רק כאילו רציתי לשמוע עוד על הדבר המטורף הזה,
והדהים אותי הפער בין מה שאני חוויתי לבין חוויות שיש בעולם, שזה כזה, איך זה יכול להיות אותו דבר. ואני תמיד מספרת לזוגות שאני מלווה ולאנשים שאני מלמדת, לא הרגשתי שהיה לי הרבה מזל, הרגשתי שהתכוננתי ממש ממש טוב לאירוע, וזה ההיפנו, זה היה ממש התרגול היומיומי הזה, וזה מה שאני אוהבת בללמד, זה מפיל אסימונים, זה שיש אפשרות ללמוד ולבוא הרבה יותר בטוב, ושאפשר לחוות את הדברים באופן אחר. אז זה... את רואה שאת בסדר למרות שאת עייפה? מה? את בסדר למרות שאת עייפה. כן, כי אני מתחילה לדבר על הדבר שאהוב עליי בעולם, אז אני נכנסת בעדים של נרדמתי עם הילדות. כן. אז כן. אז אני אגיד שאני כבר, כאילו, כשהתחלתי ללמוד להיות דולאות, אז אני במקביל כבר עשיתי את ההסמכה של המדריכות היפנוברדינג, כי ידעתי שזה יבוא לי ביחד, וזו הדרך. כן. מדהים. נזכרת בכל אחת ובמפגש הראשון שלנו, זה פשוט מחזיר בי נוסטלגיה, אבל זה לא ערב נוסטלגי, אנחנו רוצות לתת פה גם קצת תוכן לנוסף. אז אני אגש לשאלות שלנו. איך הכלים של ההיפנו, יכול להיות שחלקכן עניתן תוך כדי הפתיח, אז אתם לא מוכרחות לענות, אבל איך הכלים של ההיפנוברדינג משרתים אותך בעבודה שלך? הייתי אומרת שזה יותר לדולות, שהם בלידה, בחדר לידה, זאת השאלה. מישהי רוצה להתחיל? אני אשמח להגיד. כן. היי. היי. אני חושבת, באופן כללי זה משרת אותי בחיים בלי שום קשר ללידות, אוקיי. אבל בחדר לידה ראיתי את זה בצורה מאוד מובהקת, דווקא בלידה קשה, שהתארכה מאוד מאוד, והייתי עם האישה בחדר לידה 4 ימים, כן. ולקראת הסוף כבר לא היה לי כוח להיות שם, כלומר זהו, נגמר לי פשוט. והיה לי רגע שהיא דיברה על הרפאיה, ואני נכנסתי להרפאיה משלי, וממש דמיינתי אותה, אני חושבת שסיפרתי לך את זה, דמיינתי אותה שוכבת עם התינוק עליה, ומלטפת את הראש ומרחרחת את הפנים שלו, וזה פשוט נתן, ממש ראיתי את התמונה הזאת מול עיניי, במשך איזה עוד 10 שעות, עד שזה נהיה אמיתי. וואו. כן, זה היה מאוד... הרפאיה לדולה, אני אכניס את זה. ממש, ממש, ממש. דמיון מודרך. כן. זה מקסים. שאלו אותי פה, מישהי עוד רוצה לענות? כי שאלו אותי גם מה הם הכלים בעצם, שאנחנו מדברות על הכלים. אז אני חושבת שאנחנו לא נספיק לדבר ממש על כל הכלים, אבל אולי אפשר לפרט קצת איך אנחנו מגדירות את הכלים, כי זה קורס של 4 מפגשים, 3 שעות כל מפגש, סך הכל 12 שעות, תרגול בבית, אז איך אנחנו באמת נמקד את השואלות על הכלים, כי זה לא רק נשימה, וזה לא רק הרפאיה, וזה לא רק דמיון מודרך, וזה לא רק משפטים מעצימים, זה גם כלים אני יכולה לנסות קצת. אוקיי, תמקדי אותנו. מה הם הכלים? אני חושבת שהכלים בעצם מתחלקים ל3 חלקים בעצם, כלים תודעתיים, כלים פיזיולוגיים וכלים של המרחב, כאילו איך אנחנו מתמודדים עם הסביבה, מה שנקרא. בכלים של התודעתיים אנחנו ממש עובדים על איך אנחנו משנים את החשיבה לחשיבה חיובית, והמון המון הרפיות ודמיון מודרך. וגם כלים פיזיולוגיים שאנחנו עובדים ממש על הנשימות ועל הדימויים שאנחנו עובדים במהלך הלידה ועל השלבים עצמם של הלידה ועל ההורמונים שבלידה. יש המון המון שלבים, זה באמת כמו שאמרת, זה עולם ומלואו. 3 שעות, 4 מפגשים, זה 12 שעות שאי אפשר להגיד פה בחצי שעה. אז מה הכלי הכי משמעותי את חושבת בתוך כל הכלים האלה? אני לא חושבת שיכול להיות כלי אחד, אני חושבת שזה השילוב של כולם, וזו הסיבה שגם ממש ממש מומלץ לעבור את הקורס, כי
כי אפשר אמנם רק לקרוא את הספר או רק להקשיב לדימויים, אבל אני חושבת שאם אתה לא עובר את הכל ביחד, עם ההתמודדות עם הפחדים שלך, עם הציפיות שלך, עם הלמידה של הפיזיולוגיה של הגוף, כן, עם הנשימות והכל ביחד, ואז זה נותן נכון. והתרגול, מי ששאלה אם אפשר מחודש חמישי, אני חושבת שזה ממש ממש מומלץ, אני תרגלתי מחודש חמישי, הגעתי לאליזבת, וככל שמקדימים לתרגל וללמוד את הכלים, א', ההיריון ממש הרבה יותר רגוע, כן, וב' זה ממש נותן את האוטומטיזציה של הלידה, כאילו זה כן. כבר אוטומטי, אתה לא צריך לחשוב על שום דבר, הגוף יודע לעשות את הכל, לחשוב נכון, לנשום נכון, לתרגל הכל, להתמודד עם כל בלידה הדברים. אין הרבה עבודה, זה יותר כן, אתה תכנות עובד, מחדש, כן. ובלידה זה אוטומט. אני רוצה גם להמשיך עם השאלה הקודמת שלי, כי יש גם עוד שאלות שמתווספות, אבל אני חושבת שמתוך כל הכלים, כן, הדבר הבסיסי שנותן לזה לקרות זה העבודה על הפחדים. אתם מסכימות איתי? כי אם אין לנו את זה, אם אין לנו את העבודה עם התת מודע והשחרור פחדים, והיא מגיעה עדיין מפוחדת ללידה, אז כל הכלים האחרים הם לא ממש יהיו, זאת אומרת, אם היא לא בנתה את הביטחון במהלך ההיריון, ועבדה עם כל הפחדים הלא מודעים, או המודעים, או כל הדברים האלה, זה פשוט יצוף בלידה, ואז הלידה לא תהיה אוקסיטוצינית רגועה ונינוחה ורפויה. אליזבת, ככה אני רואה את זה, אבל לי, אולי תוסיפי. אני מתפרצת רגע לדברייך. יאללה. אני חושבת שמתייחס כאילו אולי אפילו לשאלה לפני, שאצלי לפחות, גם מה עוזר לי, זאת אומרת, מה זה נותן לי בליווי לידה, וגם בעצם מה הכלי שאני חושבת מתוך כל השיטה והכל עוזר לי, זה באמת היכולת הזאת להטמיע את החשיבה החיובית ובעצם לפרק אמונות מגבילות. נשים מגיעות ללידה עם המון המון אמונות מגבילות שהן לא יכולות, שזה יהיה כואב, שזה מסוכן. בעצם אלה הפחדים האלה שאנחנו מדברות עליהם. וכשאנחנו מצליחים לבנות את התודעה, זאת אומרת את המשפטים, את האמירות החיוביות האלה, ומצליחות לתרגל אותן ולהטמיע אותן ביחד עם כל מה שבעצם דינה אמרה, כי זה לא רק לשנן מנטרות, זה להפנים את זה ברמת התדרים הגופניים שלנו, וגם המנטליים וגם הנפשיים, ואז בעצם באמת בחדר לידה זה כמו מין גונג כזה, או לא רק בחדר לידה, גם בלידת בית, וגם שהן עדיין לא יוצאות לחדר לידה והן עוברות את התהליך הראשוני בבית. זה כמו מין גונג כזה, שגם אם עולה או צף איזשהו פחד תוך כדי, וזה בסדר שצפים פחדים תוך כדי הלידה, אז יש לי את העוגן הזה שאני יכולה לחזור אליו בחזרה, כי תרגלתי אותו, כי הוא כבר נמצא בתוך תוכי, ולפעמים אני כדולה רק צריכה להזכיר לה את העוגן הזה שהיא יכולה להאחז בו, להישען עליו, ולהזכיר לעצמה שהיא יכולה, שהיא מסוגלת, שזה בסדר, שזה בטוח וכו'. ואני חושבת שזה אחד הכלים הכי משמעותיים בעיניי בהיפנו. ואני רוצה רגע לספר סיפור אישי של לידה שליוויתי, שהיא הייתה מאוד משמעותית בעיניי, ואולי מפה אפילו אישה מהממת, שאני ליוויתי אותה כשהיא הייתה דולה ממש צעירה בתחילת דרכה, פונדקאית, מדהימה, מאוד חדורת מוטיבציה, עם המון רצון טוב, וככל שההיריון התקדם, אז כאילו, גם הפחדים, גם של ההיריון והלידה, וגם הפחדים של הפונדקאות. ואחד הדברים שאנחנו עשינו זה באמת בנינו אמונות מחזקות, ואני חושבת אפילו שאנחנו הקבוצה של לידה רכה, עזרתם לי המון, לא יודעת אם אתן זוכרות את זה, עזרתם לי לבנות משפטים, וזה עשה עבודה מדהימה, והקלטנו את זה, וממש יכולתי לראות בלידה אחר כך, איך היא חוזרת על המשפטים האלו, ואומרת לעצמה את כל הדברים, וממש נאחזת בדבר הזה. כן. קשה להסביר את זה במילים, אבל... כן, אז זה מזכיר לי את אבא שלי, נורא מפתיע. אבא שלי נפטר בדצמבר. אז הכל מזכיר לי את אבא שלי. באמת, הבת שלי אמרה, כל דבר את מדברת עליו. אז אני אזכיר את אבא שלי פה, שסיפרתי לו מה אני עושה.
אני במקור עורכת דין, ועזבתי את המקצוע שלי לטובת לידות והיפנוברבינג, ואז כשסיפרתי לו מה אני עושה, אז הוא אמר, אוקיי, אז את פשוט שוטפת לעצמך את המוח, וכל מיני רעיונות, ואמרתי לו, כן, אתה צודק, אני עושה לעצמי שטיפת מוח, ויש בזה משהו, כאילו החיזוקים האלה שאת מדברת עליהם, זה נורא הזכיר לי את זה. יש פה עוד מלא שאלות, אז אני רוצה לחזור לשאלה הראשונה של איך זה עוזר לך בעבודה. מישהי עוד רוצה לענות, או שאנחנו... אני רוצה להגיד, מה? דווקא כי אני לא דולה, שזה כן, עוזר גם לי, כי כן, זה בוא כאילו נשמע. גם הזוגות שהולכים לבית חולים ובוחרים לא לקחת דולה, אז הרבה פעמים הם מתייעצים איתי, ואני כזה מזכירה להם, תזכרו מה שלמדנו, וזה ישר נותן להם את הפוש הזה שהם היו צריכים, ומחזיר אותם לעצמם, ולהחזיר אותם לביטחון בעצמן, שהן יודעות ללדת, שהן יכולות לעשות את זה, שהן לא חייבות ליפול לכל מיני הפחדות של הצוות, ושלהם יש אינטרסים שונים, ושהן יכולות לבחור בעצמן, הן לא... הכוח אצלן. זה כן. יוצא לי גם לא מעט לעזור ככה. כן, אני גם לימדתי הרבה זוגות שלא נעזרו בשירותיה של דולה, שפשוט רצו לעשות את זה כזוג, והלכו לקורס כדי לקבל את הכלים כזוג. קורס נותן גם כלים לבן זוג. באמת שאלו פה איך זה שהדולה שלי למדה, איך זה שהדולה שלי למדה היפנו עוזר לי בלידה. נשמע שאני כיולדת צריכה לעבור את הקורס לבד. אז זה מאוד עוזר, אם את אהובה, אני אומרת את יכולה זה. להגיד את משהו? רוצה לענות? כן, האמת שזה גם איכשהו אני. אולי יענה על השאלה הזאת. אז אני יכולה להגיד שאני, קודם כל כדולה, זה עשה את הליווי שלי הרבה יותר איכותי, ההיפנו. ומה שאני אוהבת בו זה את הפשטות. כי הוא נכון, יש כלים ואפשר לעשות את זה, אבל יש בו משהו נורא נורא פשוט, ו, וגם הלידה היא נורא פשוטה. פשוט סיבכנו אותה בשנים האחרונות. אז קודם כל, האמונה שיש לי בתהליך של הלידה, בכל אישה, בכל גוף נשי, זה עוזר לי להעביר את זה ליולדת, בעצם לתת לה את המרחב הזה שאני מאמינה בך, אני סומכת עלייך. וגם באיזשהו מקום, היום נגיד אני אבחר ללוות, במיוחד בלידות ראשונות, רק נשים שעוברות קורס, כי באיזשהו מקום זה מקצר לי את העבודה, אני לא אהיה 3 ימים בבית רפואה, אני אהיה עם מישהי יודעת מה היא רוצה פחות או יותר, היא עושה את העבודה, אני לא עושה את העבודה בשבילה. ועוד עוד דבר שנורא את עושה את העבודה לפני, איתה. אני שתיכן עושה את עבדתם העבודה, לפני, אני חושבת. והיא בעצם המומחית. אני רק מזכירה לה, אני כאילו שומרת לה את את הרחם מחוץ לרחם. כי באמת אני חושבת, בסופו של דבר, הזיקוק הזה זה מה שאנחנו צריכות, כאילו, ב... בלידה. שוב, אוקיי. ההיזכרות הזאת, ומה רציתי להגיד? שכחתי. אבל מישהי שאלה למה הדולה שלי צריכה להיות זה. אז באמת ההמלצה היא שהאישה תעבור את הקורס. לכן הרבה נכון. פעמים אנחנו אומרים, הדולה שלי למדה היפנו. לא, את צריכה ללמוד את ההיפנו. ואחר כך, ואם הדולה שלך מכירה את מה שאת עושה, זה מאוד יעזור לך. לכן אני תמיד ממליצה לקחת דולה שמכירה את הכלים, כי אז היא תדע איך להיות חיובית, לדבר באותה שפה, לדעת מה את עושה, אם פתאום בן הזוג שלך מתחיל ללטף אותך ביד, אז להבין כאילו מה הכלים. אז באמת שאלו פה, לי, רצית להוסיף משהו בהקשר הזה? רציתי להוסיף שאני המון שנים ליוויתי זוגות כשלא הייתי מדריכה. ליוויתי זוגות שעשו קורסים אצל מדריכות אחרות, כן, ובאופן חד משמעי אפשר היה לראות את ההבדל בין זוגות שעברו קורס כזה לבין זוגות שעשו איתי הכנה ותהליך מדהים, ואני חושבת שאני מדריכה מעולה ויש לי מלא ניסיון, ועדיין היה משהו שונה מאוד בלידה, בסוף, אפילו לא במהלך ההיריון עצמו ובליווי, אלא כן. בלידה עצמה היה משהו מאוד מאוד שונה בין זוגות שעשו קורס לבין זוגות שרק עברו איתי תהליך, ובסוף זה הכריע. בסוף הלכתי ללמוד. בסוף נכנעת. אז רציתי לשאול, אמ,
האם הכלים האלה משרתים אותך ברמה האישית? אז אירה סיפרה לנו את הסיפור, אם מישהי עוד רוצה להוסיף סיפור, איך זה משרת אותה ברמה האישית, ביום-יום, אני יכולה כלים לספר. שלנו, כי ההמחשה הזאת תעזור להבין מהם הכלים, במקום שנדבר, נמנה את הכלים מאלף עד תף. אז זה דוגמאות שלכן מצוין. אני כמלוות. יכולה לשתף כשהייתי אני בעצמי בהיריון הקודם. כן, עכשיו, כן, זה את חטאי, אני מזכירה היום, כאילו מרוב שאני ככה בדולה ובלידות הטבעיות, וכאילו נועה אג'נדה כזאת של ככה זה טוב, ככה זה, ובהיריון הקודם פשוט קלטתי שכמה קל כשאני יושבת מול זוג, ושנעים לנו ונוח לנו לדבר על במיוחד השיעור השלישי של שאלת שאלות, ואיפה אני מול המערכת, וההפחדות, וכמה קל כאילו לדבר על זה כשאני ברוגע ושאני לא בסיטואציה, ואז איך אומרים, היקום, הקדוש ברוך הוא שלח לי חתיכת ניסיון, שכל ההיריון הלחיצו אותי רופאים, ואני פשוט מצאתי את עצמי מיישמת את הכלים, והיה לי מאוד קשה, כאילו, וקלטתי, כאילו, גם למדתי ענווה פה, שלא לבוא עם הלידה טבעית והיפנו, ודרך אגב, אף פעם לא הייתה לי לידת היפנו כמו אני עדיין מחכה שתהיה לי איזה לידה כזאת של החלומות של ההיפנו, אבל מצאתי את עצמי משתמשת בכלים, וכל פעם שהיה לי מול רופא, וגם החלוק הלבן ישר מכניס אותך לתודעה של... הייתי יושבת בבית ועושה הרפיות, כאילו ממש בכוח, ופשוט ראיתי שזה כל כך עבד, וזו הייתה השתלמות מקצועית, אז זה באמת עובד. אז זה ככה, וגם לשים לב למילים, זה ממש כן, כלי שאני לוקחת את זה לכל החיים, כאילו השימוש חיובי במילים. אני מוצאת שיותר קל לי בלידה, שזה ככה תחום בזמן, מאשר בכל החיים פתאום להיות כזאת שימוש חיובי במילים, אבל זה באמת הרבה יותר צורם לי מפעם. כן, הדיוק הזה והעדינות הזאת של התדר, שכמה המילים יש להם כוח. כן, אני אצטרף למילים, אם אפשר. לי הכלים עוזרים ביום יום בכל דבר. נתקלתי באיזושהי סיטואציה שטיפה מערערת אותי, אני עוצרת, אני מתרגלת נשימה, אני מחזקת את עצמי בחשיבה החיובית, אני נכנסת לסנטר שלי לרגע ומתפנה לתוך הסיטואציה הזו. זה ממש הכלים של ההיפנו שהם מיועדים כביכול להיריון ולידה, ואנחנו מדברים על היפנו-ברת'ינג, אז כאילו הריון ולידה, אבל הכלים הם מתאימים לכל דבר ביום יום, עם הילדים שלי, בסיטואציות חריגות, בסינדרום הרופא, החלוק הלבן, אני גם חרדתית, כן. בדיקות ומבינים. כן, אצלי זה עוזר עם הבת שלי השלישית, שהייתה בלידת היפנו הכי חיובית, ויש לה חרדת מחטים, רופאים, טיסות, כל החרדות האפשריות. אז תמיד אנחנו משתמשות, אני מנסה להשתמש בכלים של ההיפנו, מאוד שימושי. אה, זה כלים של רגע, אני רוצה הרפאיה, לתת של דמיון דוגמה. מודרך, של נשימה, של הכל יחד. סליחה, דינה? סתם לצורך העניין, כל פעם שנגיד משפט שאנחנו מדברים בהיפנו, כן, אנחנו כל הזמן אומרים שמשפטים, רוב העולם מדבר במשפטים שלילים. נכון. אנחנו כולם אומרים לא לעשות, לא זכרתי, לא עשיתי, לא זה. אז לדוגמה, אחד מהמשפטים שאנחנו נותנים כדוגמה זה לא לשכוח לקנות את החלב. ואז כל פעם שאני אומרת לילדים או לבעלי או למישהו, אז אני אומרת, לזכור לקחת את החלב. אז גם ביום יום אפשר ממש למצוא את עצמנו, ממש מתקנים את המשפטים. וגם אם אני מדברת אל הילדים ואני שמה לב שפתאום אני אומרת כל הזמן, לא, תפסיקו לעשות את זה, אז אני עוצרת רגע, אבל בואו נגיד להם מה כן, מה אנחנו כן רוצים, כאילו שהמוח יהיה מכוון למה כן. אז הם ממש אוקיי. ממש משתמשים בזה גם ביום יום. סבבה, תודה. יש לי עוד כמה שאלות. אני רוצה לשמוע מכם ממש דוגמאות של, הייתי רוצה לשמוע על ניפוץ מיתוסים, אוקיי? אם יש איזה סיפור או משהו שאתן זוכרות, או משהו שלמדתן, שממש שינה את מה שחשבתם קודם, או שהזוג חשבו קודם, זה תמיד הדברים שתמיד מעניינים אותי, השינוי התודעתי הזה שקורה.
אז לי נניח בלידה השלישית, בסוף הלידה השלישית אני כזה פתאום מסתכלת על הלידה, בכלל לא כאב לי, ופתאום כאילו זה ממש ניפץ לי את המיתוס שלידה חייבת להיות כואבת, וחייב להיות כאב, זה... גם בלידה השנייה אני הבנתי את זה, אבל בלידה השלישית זה פשוט היה לחוות את זה, וזה היה, רגע, זה באמת נכון, אפילו שכבר הייתי מדריכה, וכבר לימדתי את זה, וכבר... זה היה לחוות את זה ממש, וזה היה שינוי תודעתי מאוד מאוד חזק. גם מיתוסים על הלידות בית, מאוד אוהבת כזה לנפץ אותם לאנשים שזה כאילו שזה לא בטיחותי, שהם כל הזמן אומרים כמה זה לא בטוח, אז כן, בקורס שלנו אנחנו מתייחסות ללידות בית, זה לא, רוב האנשים שלומדות את הקורסים האלה אני מניחה, ילדו בבית חולים, כי יש אחוז יחסית נמוך בארץ שיולדות בבית, אבל הקורס כן מתייחס ליתרונות ולחסרונות של לידה בבית בבית חולים. אני חושבת שזה אחד הקורסים היחידים שמתייחסים בצורה מאוד גלויה לנושא של לידות בית, בלי לפחד ובלי להסתיר, מביאים את המחקרים, הראיות הקיימות, ולא מפחדים להגיד את זה. אז איזה עוד שאלות הכנתי? הכנתי מה הכלי שאת הכי אוהבת, ספרי על משהו שהפתיע אותך עם היפנוברדינג, ואיזה קשיים את מתמודדת כמדריכה או כדולה. אז תבחרו על מה לענות, ואז נעבור כבר לשאלות של המשתתפות שהכינו לנו פה בצ'אט. אז תבחרו איזה מהשאלות בא לכם לענות. אירה, לא שמענו אותך הרבה זמן. אני אשמח דווקא לתת דוגמה שהיא פחות לידה טבעית ופחות משהו שהפתיע אותי מאוד. זה שני מקרים, אני אספר אותם בקצרה. אחד מהם זוג שעבד מאוד מאוד קשה, והם למדו משבוע 12, הם התחילו להתעניין ולקרוא. כל ההיריון הם היו בהרפיות, ובאמת עבדו מאוד קשה, ואז בשבוע 37 אמרו להם שהם חייבים לעשות זירוז מאיזושהי סיבה, והם התבאסו מאוד. הם בחרו כן לעשות זירוז, וכן להיכנס לבית חולים, וכן להתאשפז, ואנחנו היינו בקשר, והבנתי ביום שבת בבוקר שמכניסים אותם לזירוז, ואני מחכה לטלפון, ואני יודעת שהם עוד לא קיבלו זירוז, וכמה דקות אחרי זה אני מקבלת טלפון, היי, יש לה צירים, עכשיו לא היו לה צירים 10 דקות לפני זה, והיא רוצה שתבואי. אמרתי, היא קיבלה זירוז? לא, עוד לא. אני אומרת, אוקיי, אני יודעת שזה לידה ראשונה, לידה של אישה שלא בשלה לדלת באמת, וזה ייקח זמן, אבל אני יוצאת. אני מגיעה לחדר, פותחת את הדלת, ואני רואה ראש שמציץ. ואני אומרת, יואו, הגברים האלה אפילו לא יכולים להגיד לי מספר חדר כמו שצריך, מסתבר שזה אכן אותה אישה. אני מתייצבת לצידה, היא יולדת, ואחרי זה מספרת לי שהיא אמרה לעצמה, את בוחרת, את בעצם הכניסה את עצמה להרפיה, ואמרה, את בחרת שעכשיו את יולדת, והתחילו הצירים. מאוד הופתעתי, אני חייבת לציין. זה היה דבר אחד, וזה לא הייתה לידה שהיא תכננה, וכך היא רצתה ללדת, אבל משהו בה, הכניס את עצמה ללידה. המקרה השני היה מאוד מעניין, זה זוג שגם מאוד מאוד עבד קשה, בסופו של דבר מלידת בית הם התפנו ללידה קיסרית, והיא הייתה מאוד מאוד מבואסת, אני נכנסתי איתה לניתוח, ופתאום קלטתי שמתוך הבכי ומתוך הביוס הזה, היא מחזיקה את הידיים על הלב ואומרת, אני מקבלת את התינוק שלי בשמחה, אני מקבלת את התינוק שלי בשמחה, ומתוך זה היא נרגעה והופיע חיוך, והיא נכנסה להיפנו, פשוט הכניסה את עצמה, כלומר, העצם זה שהאישה, בכל סיטואציה, בסופו של דבר, סיטואציה הכי מוזרה, יכולה לנהל את הסביבה שלה, זה מה שאני הכי אוהבת בהיפנו, זה מחזק את המקום הזה, שהיא אחראית על הלידה שלה, היא מנהלת את הלידה שלה, ויש לה את הכלים לעשות את זה. מדהים, מדהים, תודה. לפני שאת ממשיכה, אליזבת, אני רוצה לספר משהו הפוך. יאללה. אני חושבת שאני הכי אוהבת ונהנית, דווקא מהזוגות שמגיעים אליי לליווי לידה ורוצים לידה עם אפידורל. וזו שאלה הזאת בטלפון, את מלווה גם לידה עם אפידורל? כן, אני מלווה אישה בלידה, זה לא משנה מה יהיה שם בסופו של דבר. ואני לא מלווה בלי תהליך ובלי הכנה ללידה ובלי ההיפנו,
ואנחנו עוברות את התהליך, עוברים כזוג, ותוך כדי תנועה, ותוך כדי השבועות שמתקדמים, ותוך כדי התרגולים והידע, פתאום התודעה שלהם משתנה לחלוטין, והן כבר לא חושבות על אפידורל, והן חושבות על דברים אחרים, ופתאום יש בהן יותר אמונה. וכשהלידה מתקדמת ומתפתחת, והן יולדות בלי אפידורל, בלידת מים מדהימה, או במרכז לידה, או בחדר לידה רגיל, ליד הבריכה, והן אומרות אחר כך, וואו, כאילו, אני לא מאמינה שעשיתי את זה, איך יכולתי לחשוב בכלל שרציתי לפני איקס זמן אפידורל, אז אלה הדברים שהרבה פעמים אותי מרגשים. אז יכול להיות שיש שינוי תודעתי תוך כדי הקורס, מבחירה אבל. זה מבחירה ולא מבחירה. אני גם, זה מזכיר לי כל מיני סיטואציות. עטרה, בא לך להצטרף? כן, אני גם, אני אעשה כזה ערבוב כזה של, אני אתחיל בזה שבירת מיתוסים דווקא על ההיפנו. כולם מדברים על היפנוברדינג ומדמיינים איזו אישה כזאת כזה בתוך עצמה ואיזה שקטה ונושמת כזה ברכות ואיזה, ואז, ואני תמיד מדגישה בקורסים שזה מאוד אפשרי ואנחנו מאוד מאוד מראים את הדברים האלה, אבל את לאו דווקא צריכה את הנשימות האלה, העיקרון של ההקשבה, זה שאת בחרת לקחת את האחריות ולקחת את הבחירות שלך, ובסופו של דבר לא יצא לך נשימה כזאת ומין שאיגה הזאת, זה גם היפנו. אני תמיד אומרת, כאילו, ההיפנו זה שהקשבת לגוף שלך, אנחנו מלמדים הקשבה לגוף והקשבה לתינוקות, לדבר לתינוקות, להאמין בגוף שלנו, זה לא חייב, לא כל לידת היפנו תיראה כמו שאנחנו מציירים או מדמיינים, לכן חשוב לצייר את זה גם בכל מיני מגוון של צורות, כי כל אישה יתאים לה משהו אחר. אז זה כזה, זה מין שבירת מיתוסים על עצמנו, כי לפעמים יצאו נשים ויגידו, אבל לא הצלחתי להיות היפנו, אני כזה, זה הכי היפנו, את היית הכי קשובה לעצמך, וזה מה שיצא ממך כרגע, וילדת מדהים, אז מה, איפה, כן. ועוד סיפור שאני מאוד מאוד אוהבת לספר, בהקשר של ההיפנו, זוג שעברנו תהליך מאוד ארוך, ועשינו כמובן את הקורס ותהליך ביחד, היא בחרה בלידת בית, אז היא התקדמה כזה, זו לידה ראשונה שלה, והיא התקדמה ככה, ואני מחכה שהיא תקרא לי, ובאיזשהו שלב, אחרי כמה שעות לתוך היום, אני אומרת לידה ראשונה, לוקח זמן, הבן זוג מתקשר, נראה לי כדאי שתבואי. אני שמתי גז, ורצתי אליהם מיד, ואני רואה שהיא כבר בתוך הבריכה, וכבר בתוך שהגעתי לשרס. כבר בשלב השני של לחיצות, ואני נכנסת בשקט ומסתכלת עליה, וכמה דקות להבין כזה את הסיטואציה, וככה אחרי כמה דקות בין לבין אני כזה מתקרבת אליה, שמה עליה יד, מה המצב? מה קורה? והיא כזה, וואו, מדהים, עיניים מזוגגות, טריפ שלא ראיתי בחיים שלי, כאילו, היא בסטלה של הלייף, היא כאילו במדהים של החיים שלה, והיא לוחצת את התינוקת שלה, היא לא הייתה צריכה כלום, כאילו, היא ממש הייתה לבד, וזה בדיוק, כאילו, אני מדברת על ההורמונים, שנים אני מספרת את החשיבות של הפרטיות, ולעשות את הדברים כזה, בדיוק את האוקסיטוצין, וכל הלימוד הזה של ההורמונים, ואני כזה, אוקיי, this is what I'm talking about, וזה היה כזה תצוגת תכלית, כאילו שלא רואים באופן כזה קיצוני כל יום, היא הייתה ממש, היא לא לקחה שום דבר, הייתה נראית כאילו על פטריות, באמת. והייתה מהממת, זה היה פשוט לידה מדהימה. טוב, שאלו אותי לגבי לידה עם אפידורל, אבל נראה לי שענינו. שאלו, אני מיילדת טריה, למדתי דולאות לפני מילדות, ואני ממש רוצה ללמוד היפנו כדי להשתמש בלידות טבעיות, וגם עם אפידורל, האם מתאים. אז מישהי רוצה לענות? מהדולות, מניסיון, מישהי מהפאנל רוצה לענות על השאלה? אני חושבת
כאילו, אני לא יודעת אם זו תהיה תשובה בדיוק לשאלה, אבל כאילו קצת מין זום אאוט כזה להכל. בעצם מה שאני נורא אוהבת את האפשור, שהכל בסדר. כאילו, כמו שאמרו מקודם לפניי, תשובות מאלפות, אין פה איזה, לא כל הלידות היפנו, ואולי אפילו רובן לא יהיו הזאת שנושמת, או שהיא על טריפול, לא, אבל הכל בסדר, כאילו, מותר, אני זוכרת לעצמי אפילו, מותר לפחד בלידה, ומותר שיכאב לי, ומותר להרגיש באסה, ומותר להרגיש את הכל. מותר לצעוק. מותר אימוץ לצעוק, מותר, מיתוס. אבל כן, הכל מותר. כן. וזה נורא משחרר, כאילו, וזה גם לוקח את זה, כמו שמקודם דיברנו, לכל הרבדים בחיים שלי, שמותר לי גם להיות עצובה, ומותר לי גם מאוד להיות שמחה. וכאילו לתת תוקף לעצמי, לרגשות שלי. אמ, אז גם כל השיח הזה, הפידורל, כן או לא, כאילו, אני חושבת כן. ברגע שהאישה קשובה לעצמה, וזה מה שאני לפחות מנסה מאוד להעביר בקורס, שזה לא משנה בסוף התוצאה, כאילו תוצאה זה לא בידיים שלנו. אנחנו עושות מלא השתדלות, ואנחנו עושות כלים, אנחנו מנקות את התודעה, איך אמרת? שטיפת מוח, נכון? לנקות את המוח מהאמונות שמגבילות אותנו. ו, כן. ואז אני יכולה להיות יותר קשובה לצרכים שלי, וגם אם הצרכים שלי יהיו בסופו של דבר הפידורל, אבל זה יהיה מהבחירה שלי, לא כי הרופא הלחיץ אותי, או כי אימא שלי אמרה, או שדודה שלי, כן. אז זה באמת לא משנה בסוף מה כן או לא, זה העיקר שאני אקשיב לעצמי, נכון. ואני אהיה מחוברת לעצמי, ואני חושבת שגם יש מישהי שמתכננת מראש אפידורל, וזה מה שהיא רוצה, ועד אז הכלים האלה של נשימה והרפאיה יכולים לעזור לה להגיע בצורה בטוחה למקום הזה שאליו היא מקווה. אולי הלידה תהיה כל כך יעילה ונוחה שהיא לא תרצה את זה בסוף, זה כן יכול להיות. אבל יכול להיות שהיא כן תרצה את זה, והיא תכוון את עצמה ותהיה יותר בשליטה. ול... אליזבת, אצלי זה היה נורא חזק השליטה ברמה אני האישית. גם חושבת שבסופו של דבר זה נותן את העוגן הפנימי שלי לקבל את המציאות. כן. כאילו, כמו שסיפרו לפניי על שבסוף נגמר בניתוח, או בסוף, כאילו, כל כך לא כמו שציפיתי, אבל זה נתן לי את הכלים לנשום ולקבל את המציאות, כי גם כן. בואי, בסופו של דבר, יש אחר כך חיים, כאילו, יש לגדל ילד, יש להיות אימא, יש, כאילו, הלידה זה אחלה דבר, זה דבר שצריך מאוד להכין את עצמנו אליו, אבל זה לא כאילו, זה כלי לכל החיים, איך היא אומרת, שזה נשמע נורא... זה הדרך למטרה. כן, בדיוק, שזה נשמע נורא קיץ' בהתחלה, כאילו שהלידה רכה כאילו היא מביאה לשלום עולמי, אבל זה אמיתי, כאילו, אני כי יש לי חושבת, שלום עם עצמי, זה עובר לתינוק שלי, אם אני רוצה, אם אני לא רוצה, הוא מרגיש את זה. אז באמת כלים, פשוט להכיל את המציאות, לקבל את המציאות. אמ, זה נכון גם להתערבויות רפואיות בכלל, לא רק ללידה עם אפידורל. סתם למשל, אחד הדברים שאני אוהבת לעשות עם יולדות בחדר לידה, במידה ואנחנו מגיעות לשם וצריך פיתוצין, צריך זירוז, אז אנחנו ממש עושות עבודה תודעתית, איך אנחנו הופכות את החומר הסינתטי הזה, פיתוצין, לאוקסיטוצין. ואני ליוויתי המון לידות של נשים שהיו צריכות להתחיל לידה בהשראת לידה או זירוז, עם התערבויות ועם פיתוצים, וילדו לידות מדהימות, הכי היפנו בעולם, בלי אפידורל, רק עם העבודה התודעתית שאוקיי, זו הלידה שלי, ועם זה אנחנו עכשיו עובדים. אז כן, בתור מיילדת בחדר לידה, זה כלי, אני חושבת כאילו שהוא מדהים, ושהוא גם גוזל הרבה פחות זמן מלעמוד ולעשות לאישה עיסוי בגב עכשיו, שבאמת אין למיילדת את הזמן הזה. אבל בשתי נשימות, בכמה מילים שהיא מדייקת את הדבר הזה, היא יכולה להביא את האישה למקום אחר. נכון, יש לנו גם הרבה מדריכות שהן מיילדות והן מספרות ממש איך הן משתמשות בכלי הזה. כמובן שאידיאלית זה מישהי שעברה את התהליך בזמן ההיריון, אבל גם עם נשים שמגיעות, נשים מזדמנות בחדר לידה שאין את החיבור ואת ההכנה, זה יכול לעזור בשפה, כמו שאמרת, בנשימה, בראייה אפילו, הייתי אומרת, איך ניגשים בעצם לעניין. אני רוצה לענות קצת על עוד שאלות. אליזבת, אם אפשר, כן, אני כן. ממש רוצה להוסיף עוד נקודה על לידת היפנו ואפידורל, שאני חושבת, תסתכלו על זה בצורה שונה, וזה משהו שאני כן רואה בחדרי לידה,
הרבה פעמים אישה שמתחילה את הלידה ללא אפידורל ומתקדמת, ומאיזושהי סיבה היא צריכה לקחת אפידורל בשלב מתקדם יחסית, הרבה נשים יוצאות מהלידה. כלומר, הגוף לא מרגיש, אז הן מתחילות כזה להתקשקש ולדבר ולעסוק בדברים שאין שום, אם היית בפתיחה 8, ללא אפידורל לא היית מתנהלת ככה. ודווקא מתוך המקום של ההיפנו, זה מחזיר אותם חזרה ללידה, ואני רואה מילדות שיכולות לעשות את זה. את יולדת, את לא עם הטלפון עכשיו, את לא יכולה. את לא רואה טלוויזיה ולא עשית מספיק. נכון, בדיוק. אבל בסדר, כל אחד בבחירתה. אבל נכון, מיילדת יכולה לעודד וליצור את האווירה הזאת, באמת, סביב היולדת. אז שואלים אותך ליהי לגבי המשפטים שעזרו לפונדקאות, ואיך זה קשור להיפנו. אז את רוצה להסביר? אני פשוט עוברת על השאלות שיש בצ'אט, הן מעניינות. אני אנסה, אני לא רוצה לחזור על המשפטים כי הם באמת משפטים של האישה עצמה והם אישיים שלה ושל התינוק ושל הזוג הורים, כן. אבל היו לה חששות והיו לה פחדים והיה לה צורך להתחבר למשהו. יש בפונדקאות את החשש הזה לא להתחבר לתינוק מדי, כן להתחבר לתינוק, זאת אומרת כל אישה עולים לדברים אחרים, אבל זה מה שהיה שם, והיא כן רצתה להתחבר לתינוק מהמקום שהיא מגדלת אותו ברחם וצריכה למסור אותו להורים שלו, והחשיבה, השינוי החשיבתי הזה בבניית המשפטים המדויקים לה וההתבוננות המרחבית על מה שהיא עושה, עזרו לה להתחזק, עזרו לה להתחבר לתינוק בצורה שהיא יותר מדויקת לה. וזה לא סתם לתרגל דמיון מודרך, זה לא סתם לתרגל מדיטציה, זה כאילו, פשוט נורא קשה להסביר את זה במילים, זה מכלול שלם, כמו שזה... אני חושבת שזה, כן, אני רק אגיד שבעצם איך זה קשור להיפנו, כי היפנו זה באמת עבודה עם הפחדים, המרה של הפחדים לתוך משפט חיובי, והשימוש בשפה הוא מאוד מאוד מדויק. וכל אחת מדייקת את זה לעצמה, אז כל אחת עוברת בקורס איזשהו תהליך אישי של התאמה של הפחדים והמרה שלהם. לכן בליווי האישי את בונה את זה, אז פשוט אפשר לבנות את זה על כל נושא, על כל פחד, אבל צריך לדעת את הכלים, איך לבנות את זה ולקחת אולי דוגמאות מכל מיני משפטים אחרים ולהרכיב את זה לפי עקרונות מסוימים. כן, דינה. כן, זה בדיוק מה שרציתי להוסיף, סליחה. שבסופו של דבר כל משפט הוא משפט אישי. אנחנו נותנות מלא דוגמאות, אבל כל אחת צריכה לראות למה היא מתחברת בעצמה. נכון. אז אני אתן לך את השאלה הבאה. מה עם החששות שלה ומה עם הדאגות שלה, ואיזה דברים מדויקים לה. ואנחנו גם משתמשים המון ויזואלי, אנחנו תולים את המשפטים, אנחנו שומעים, כל אחת במה שמתאים לה, שזה גם אחד מהכלים שאנחנו משתמשים, כי זה יכול להיות או ויזואלי או שמיעתי או תחושתי, עכשיו שואלים אותי, עוד שאלה, כמה יש השקה או סתירה בין היפנוברדינג ללידה פעילה? זה משהו שאני שומעת המון. הקבוצה שלי נקראת לידה פעילה, ואני עוסקת בהיפנוברדינג, אני לא רואה בזה סתירה, אבל נשמח לשמוע מי שרוצה להסביר למה אין סתירה בין הדברים. מישהי רוצה? אני קראתי את הספר של לידה פעילה בהיריון הראשון שלי, והוא היה מאוד יפה ונחמד ותמך ומאוד קשור, אבל ההיפנוברדינג נותן כלים אחרים לגמרי, הוא גם מדבר על תנועה בלידה, אבל זה כלים אחרים פשוט, שהם מאוד מאוד הוסיפו לי, ומה שהיה חסר לי בעצם בלידה הראשונה. כן. אבל בעצם את גם, כשאת יולדת בהיפנו, את גם מגדירה את זה כלידה פעילה, נכון? בטח. כאילו, אבל אפשר גם לשבת, כאילו, לא חייבים לנוע, זה לא חייב להיות... כן. אבל כן, זה פעיל בבחירות שלנו, פעיל בהחלטות של מה אנחנו עושות ופועלות בבחירות שלנו בעיקר. ואת בוחרת אם לזוז או לא. זה בעצם המהות של הרעיון הזה, של להיות בקשר לעצמי, למה אני זקוקה. אני עכשיו צריכה לקום ולהיות בתנועה, עכשיו אני צריכה להיות בהרפאיה, אני צריכה רגע לנשום, אני צריכה רגע למצוא את העוגן שתרגלתי בבית, אני צריכה שוב לקום ולהיות בתנועה. כאילו זה התמצית הזאת של להיות קשובה לעצמי,
ואני לא חושבת שיש בזה סתירה, יש בזה הכל, אנחנו אמרנו את זה קודם, יש בזה גם את הפיזיולוגיה ואת הביומכניקה של הלידה ואת ההורמונים, וברגע שאנחנו מבינות את התהליך ואת מה שקורה בגוף ואת מה שהגוף מבקש, אז אנחנו יכולות לבחור בכל רגע נתון מה נכון לנו לעשות באותה נקודת זמן, ואיזה יופי שיש לנו ארסנל כלים גדול. אני חושבת שזה האם קצת יותר... אם אני מעוניינת ללדת בבית, מה בשיטה יכול להכין אותי ללידה בבית? מישהי רוצה לענות? גם מדברים הרבה על לידות בית בקורס, על ידע, על בעצם כל מה שצריך לדעת, וזה גם הכנה תודעתית ונפשית, הכנה של כלים, כי בעצם בבית אין לך את כל האפידורל והדברים, לדעת מה יש לך, מה אין לך, אנחנו מדברות על זה הרבה על לידות בית, אבל לא רק בעצם, זה גם הכנה לבית חולים, אבל ללידת בית, מי שחושבת על זה, זה בעיניי מושלם. אני ילדתי 2 לידות בבית, וזה היה לי, מאוד הכין אותי לשם, מאוד נתן לי את הכלים, איך לעבור את זה בצורה טובה. אוקיי, תודה. אני חושבת שבישראל במיוחד, שיש הפחדות על לידות בית וכל הסטיגמה על לידת בית, אני חושבת שהקורס שלנו ממש נותן מקום להתמודד עם כל החששות ועם כל הפחדים, ואנחנו עונים ממש על כל השאלות של למה לידת בית, למה לא לידת בית, מה נותן לי כל לידת בית, וגם עוד פעם עם המשפטים אנחנו עם כל אישה עובדים עם הבחירה שלה, אם היא בחרה לידת בית, אז איזה חששות עולות לה בלידת בית, ואז היא פותרת את הקונפליקטים. מעבר לזה אנחנו ממש מדברים על כל הפרוטוקולים ועל כל הדברים ועל מה יכול להיות ומה לא יכול להיות ואיזה עזרים ומה מיילדת בית בה, איזה אמצעים יש לה כן. לעומת אמצעים, אנחנו ממש נותנים את כל המכלול. אני חושבת שמבחינת כל ההכנות לידה, זה אחד מההכנות הלידה בין היחידות שנותנות הכנה ללידה בבית, כאילו כקורס. כן, אני חושבת שזה, גם אפשר להגיד שזה מכין אותך ללידה, ויש את הנושא של התקשורת עם אנשי הרפואה, שזה חלק ניכר, וזה יכול להיות גם בבית, שיש לך, את צריכה לתקשר עם המילדת שלך, ולקבל החלטות ובחירות והתערבויות שונות, והחלטה אם להתפנות או לא, או מה לעשות. וזה תמיד, פשוט זה לכל לידה, זה לא בהכרח לכזאת לידה או אחרת, העיקר שהאישה היא זאת שמבחינה תודעתית מובילה ומובילה את הגוף שלה ומחוברת לאינסטינקטים שלה. מנסה לענות פה על כל השאלות לפני הסיום, כי יש לנו 2 דקות. שמעתי משהו שנורא אהבתי, שבלידה האחרונה לא התאפשר לי ללדת בבית, והיה לי ממש עוגמת נפש מזה. אבל שמעתי איזה משהו, נראה לי, קראתי איזה פוסט של מישהי, שבעצם לידת בית זה פה הבית. אני יכולה ללדת בבית חולים, אני יכולה גם כן. ללדת בבית, והלידת בית תהיה לא מי יודע מה. וגם שמעתי סיפורים מלידות בית שלא היו כאלה חלומיות כמו שרצו, ושוב, זה הבחירה שלי בתוכי, באיפה אני ממקמת את עצמי. אז זה גם עוד כלי, כאילו, כן. ואני עדיין מאמינה שבלידת בית הסיכויים הם להפרעות, הן הולכות ופוחתות, אז גם אישה שלא נגיד תרגלה את כל ההיפנו וזה, אז על לידת בית זה קר יותר יותר קל. נוח כן. יש פה שאלה מעניינת. אני אקריא אותה באנגלית ואני אחזור עליה בעברית. I was told by my midwife for the first birth not to do hypnobirthing because I should experience birth without distracting myself and connecting to my body, not trying to go other places with my mind. Curious to hear your thoughts on that. אז נראה שהמיילדת לא בדיוק מכירה, היא שואלת האם לא כדאי לעשות היפנוברדינג בלידה ראשונה, כדי שאני אכיר את הגוף שלי ואני לא אחשוב על מחשבות אחרות. אז זה ממש, מישהי רוצה לענות? מישהי רוצה לענות על השאלה הזאת, המעניינת הזאת? אני חושבת שהמיילדת שלה אמרה לה, תעשי היפנו, בלי להבין שזה ההיפנו. כאילו, היא פשוט לא מבינה את הדבר הזה, וכאילו, היא אמרה לה לעשות את כל הדברים שחשוב לה לעשות, וגם אנחנו מלמדות לעשות, כן. כאילו, בלי להגדיר את זה תחת השם הזה.
כן, חבל שהמיילדת לא העמיקה והבינה, אבל כן. כן. כי אנחנו תמיד מחוברות בעצם גם לגוף וגם למחשבות ולהכל, ודווקא זה חיבור יותר עמוק לדעתי עם הגוף, דרך החיבור של גוף נפש, אז לדעתי זה פשוט חוסר הבנה של המילדת. שאלו אותנו שאלה מאתגרת, ואני הולכת לאתגר אתכן. לסיום, מבטיחה שלסיום. עברנו דקה, אבל אנחנו נסיים. מקרה מוצלח ומקרה לא מוצלח. מקרה מוצלח. זה לא היה צריך להיות זה- לסיום, אבל אני אותנטית, אני הולכת על מה שיש. אני יכולה לספר שלא מזמן, אני אקרא לזה מקרה מוצלח, אבל אני לא יודעת אם זה יענה לה על השאלה. לא מזמן פנתה אליי אישה שהיא רופאה, ובהתמחות לגינקולוגיה, היא באמצע הדרך, זאת אומרת היא כבר בחדרי לידה, היא שמה, היא רופאה, כאילו, היא פנתה אליי בהיריון להכנה ללידה, בעצם אני כזה, אוקיי, מה רופאה שיודעת את הכל מבקשת, מה היא מבקשת ממני בהכנה ללידה? וזה בדיוק ההיפנוברדינג, זה מה שהוא נותן, כן, ההכנה המנטלית שלא נותנים במקומות אחרים ובקורסים של קופות חולים, של בתי חולים והדברים האלה, שהיא בחרה לצאת וללמוד, היא הבינה שחסר לה משהו. יש לנו גם היא, מדריכת הכנה ללידה שהיא רופאה, דרך אגב. כן, שזה מטורף, כאילו היא בתוך הלימודים, היא ממש כאילו זה טרי אצלה, היא יודעת, יש לה מידע too much, והיא ביקשה להתחבר לגוף שלה ולטכניקות שיקלו עליה בגלל ההיכרות שלה עם כנראה הקרובה עם הדברים, וזה היה קודם כל מחמאה מאוד מאוד גדולה, והיא כתבה לי לא מזמן שהיא ילדה ושהכלים ממש עזרו לה בזמן אמת, וזה ממש, זה בדיוק הדבר הזה שחסר בהרבה מקומות אחרים בהכנה ללידה, זה לא רק הפרקטיקה הזאת של הידע הרפואי שצריך אותו, צריך הרבה יותר. אני מנסה לעבור לנו פה על הצ'אט, בגלל זה אני כזה חצי. ביקשו ממני קישור לקורס, אז כאילו, יש לנו מדריכות שנמצאות באתר, אוקיי? באתר לידה רכה, המדריכות שלנו נמצאות, אפשר לראות את הקורסים שלהם בלוח הקורסים באתר, או פשוט להיכנס באופן אישי ולראות את המדריכות לפי אזור, וליצור איתם קשר באופן ישיר. מי שרוצה קורס מוקלט אונליין שלי, זה בנפרד קורס הכנה ללידה אונליין. ומי שרוצה קורס הכשרת מדריכות, זה גם בנפרד באתר, אפשר לראות את זה בתפריט. אז אין לי ממש קישור לקורס שאני יכולה לתת. מי שרוצה יכולה לפנות אליי בפרטי בוואטסאפ. עוד משהו שמישהי רוצה להוסיף ככה לסיום, מילות סיכום, משהו ככה שעלה לכן, שאתן רוצות לדבר עליו, להגיד אותו לחברות היקרות. לא? אני? הקלטה. אני אשמח להגיד מילה, כן. שלא מזמן החלטתי לעשות רענון. אני מלמדת פעילה, ויש לא מעט זוגות שאני מלמדת, והפכתי את זה לסוג של, זה חלק מהליווי לידה שלי. ככה אני מלווה, ככה אני רוצה לראות את זה, ככה אני רואה את זה. וברענון, שעכשיו אני עוברת איתו, אני פשוט חושבת כמה הדבר הזה הוא טוב. זהו. איזה כיף, איזה כיף. ויש לנו צוות מדהים. זהו, אני גם רוצה להגיד שאני חושבת שזה מתנה לכל אישה. גם אם, כמו שאמרנו, אם תחליטי אפידורל או לא תחליטי אפידורל, תחליטי לידת בית, לא לידת בית. הנה, דיברנו על זה, הם דיברו מקודם על לידות בית. אני, החלום שלי היה לידת בית, ואף אחת מהלידות שלי לא הייתה בבית. כי באמת התנאים הרפואיים הפיזיולוגיים שלי לא אפשרו את זה, אבל באמת מבפנים, מבחינתי, אני הייתי בבית, ובלידה הראשונה חלמתי להגיע לחדר טבעי, וג'קוזי וזה, הכניסו אותי לחדר הכי קטן שיש, בלי מקלחת אפילו וזה, וילדתי מדהים עם היפנוברטינג וזה, ואז הבנתי שלא משנה לאן אני הולכת ללדת, אם אני בפנים, אם אני מרוכזת, הלידה היא בפנים. הלידה אני היא בבית, בתוכנו, כמו שאמרתם, היא לגמרי. בתוכנו, בדיוק, אני כן. יכולה ללדת בכל מקום, אני לא צריכה את התפאורה והכל, אז אני ממש מאחלת לכל אישה לחוות את ההיפנוברטינג,
ולעשות את התהליך הזה עם עצמה. ובאמת יש החזרים מהקופות, אז זה ממש ממש שווה. ואני חושבת שבאמת, תעשו את הקפיצה הזאת ותיתנו את המתנה הזאת לעצמכם. באמת מתנה מדהימה, אני ממש מסכימה. זה, ואני רואה את זה על יולדות, עוד יולדות שמשתפות אותי בסיפורי לידה שלהם, כמה זה עבד להם. מישהי ממש רשמה לי, וואו, זה עובד כמו קסם, וכאילו, זה באמת כמו קסם, זה כן. ממש, ממש אחד שליחות הדברים להעביר את זה. סליחה, שירי, סליחה. שזה השליחות להעביר את הידע הזה והכלים האלה. זה מדהים, מדהים ההיפנו. תודה, שירי. לא, כשאמרת איזה קסם, אז אמרתי, מנסים להסביר, שנסביר בעצם איך זה עובד, איך זה עובד, איך זה קורה, ואנחנו לא באמת יכולות להסביר איך זה קורה, אנחנו רק יכולות להסביר מה אנחנו רואות בתור תוצאה. איך זה באמת עובד, אנחנו נמשיך לנתח את זה ולנסות להבין את זה, אבל זה תמיד תעלומה, כי זה תמיד כאילו, אני חושבת איך? שזה לא יישמע איזה כפייה דתית, כן? אז אל תתנגדו, שלא יהיה כפייה. אוקיי, אבל בסדר. אומרים שאחד היהודים שבגאולה זה שהנקבה תסובב גבר, שזה הבחינה של המלכות, והיום גם זה ראש חודש, בכלל זה קשור לנשים, וככל שאנחנו באמת מתקרבים לגאולה, רואים שהעולם חוזר להיות יותר בתנועה הנקבית, וכשאנחנו חוזרות למהות שלנו, שהיא נקבית, אפרופו זה לא קסם, כאילו פשוט חוזרות למהות שלנו, כאילו, אנחנו לא מפריעות לגוף לעשות את מה שהוא יודע, אז באמת זה משפיע באדוות, בתדרים, שהכל מהדהד בעולם. וזה באמת שליחות וזכות, וכמה פעמים רציתי כאילו לוותר על זה וללכת להיות איזה שכירה באיזה משהו, ראש קטן, ואני כאילו, זה לא נותן לי, כאילו המקצוע בחר בי, לא אני בחרתי בו. ושנים שכאילו מהקורונה לא הייתי מסוגלת להתקרב לחדרי לידה, מהאנרגיה ומהשימוש הלא זהר במילים, כאילו האוזניים שלי בערו אמרתי, טוב, אם אני לא אהיה שם, אז מי יהיה שם? כאילו, זה באמת להפיץ את הבשורה ועוד נשים ועוד מעגלים, ובאמת זה הכוח של האישה, שכאילו היא מחוללת. אה, לא בגבריות ולא כמו בחדרי לידה של הטק טק טק של הסנטימטר לשעה והכל בטבלאות, לא, אנחנו כן, עגולות. ורק ביחד אנחנו כאילו כוח של כולנו ביחד, מדהים. girl power. תודה, תודה. באמת, אבל זה גם עדי. המקום להגיד לך תודה על כל מה שאת עושה, כל תודה. העבודה שלך, ועל החיוך, ועל איך קוראים, בעלי אומר, נו, אני מתגעגע לשמוע את אליזבת בלילה. שיכניס אותך להיריון והוא ישמע אותי בלילה. הגיע הזמן לעבוד, לא כמה שזה נשמע מוזר בסרט המשפט בעצמי. הזה. כן. מי רוצה לדברי סיכום? לי, עטרה, להגיד לנו ביי. אני אגיד תודה. תודה על המקום הזה, תודה על האפשרות. שיהיו לנו לידות טובות, ושיחזרו כל החטופים הביתה. וואו, כן. תודה לכל מי שהשתתפה, ומי שרוצה בפרטי אפשר לכתוב לי, אני אשים פה את הוואטסאפ שלי, כי אני מרגישה שלא עניתי לכולם, ושאלו אותי כל מיני שאלות, והקשב שלי היה קצת זה, אז אני ארשום פה את המספר שלי בוואטסאפ בלבד, כי אני באנגליה, זה רק בוואטסאפ, לגבי קורסים, ואני אפנה אתכם למדריכות, מה שאתן רוצות, בשמחה רבה. ושיהיה ערב נעים. תודה רבה. אמן, הרבה לידות רכות. אמן. תודה, תודה בנות. תודה אליזבת. תודה. ביי. לילה טוב, תודה רבה. לילה טוב.